ג'ון היה נרגש לעבור לביתו החדש, בית ויקטוריאני ישן בקצה העיר. ביום הראשון הוא החליט לחקור את המרתף. הוא פתח את דלת העץ החורקת וירד במדרגות הצרות אל החלל החשוך והלך. בחושך הוא מישש עם ידו לאורך קיר הבטון הקר. ידו פגע לפתע במשהו. קופסה מאובקת ישנה דחופה בפינה. בפנים הוא מצא צנצנות מלאות בחלקי גוף אנושיים. מבועת הוא הפיל את הקופסה מידיו ומהיר למעלה להזיק את המשטרה. כשהמשטרה הגיעה הם ערכו חיפוש בבית. בחדר נסתר הם מצאו שלד יושב בכיסא נדנדה. מחזיק צנצנות ריקות ומספריים. המשטרה קבע שהבעלים הקודם הוא שאסף גביעים מביטים. לאחר שהמשטרה סיימה לחקור את המרתף, הם עזבו וג'ון חזר לביתו. הוא ירד למרתף כדי לנקות אותו, וגילה שבמקום שעמדה קודם הקופסה שהוא הפיל, עמדה עכשיו במקומה קופסה חדשה, אליה בדם טרי, באיבר גוף רענן, לב אנושי. ג'ון קפא מפחד. זאת לא הייתה התאבדות? הרוצח אמיתי עדיין היה בחיים? וכעת הוא מפליל את ג'ון על ידי שתילת ראיות מפלילות נגדו? אבל זה היה מאוחר מדי. ג'ון הבין שהוא עבר לגור בבית עם סודות מחרידים, ושעכשיו הוא הקורבן המיועד הבא.